חדשות האוכל של ישראל, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו כאן עד 4:30, ומצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת מרב מיכאלי, שפרסמה פוסט נוקב ברשת הפייסבוק בעקבות הצעה חדשה של המשרד לשירותי דת. במסגרתה זוגות דתיים שיערכו חילונים לארוחות שבת מסורתיות יקבלו תשלום והנחות בחשבונות. שלום לך מרב. שלום, שלום, אחרי הצהריים מצוינים. כן, אז במסגרת ההצעה הזו שבאמת הסעירה את הרשתות החברתיות, בתים פרטיים יזכו להטבות כמו השתתפות בהוצאות החזקת הבית וחשבונות כמו ארנונה, חשמל, שכר דירה, אפילו ועד בית. נשמע חלומי. כן, לגמרי שיציעו פעילויות מתחום הזהות היהודית, נקרא לזה, ככה לפי המשרד, כמו למשל ארוחות שבת או ארוחות חג. אני רוצה לשאול קודם כל. הכי חשוב, חינוך לערכי המשפחה. זהו. זה הכי חשוב. על זה אני חייב לשאול. מיסיונריות ויהדות זה לא אמור לא ללכת ביחד? א', זה אמור לא ללכת ביחד. כן. חד משמעיות, מיסיונריות ויהדות. אבל ב', מדינה דמוקרטית ומיסיונריות אסור שילכו ביחד. זאת בעצם, א', הם כנראה חושבים שכולנו, חילוניות וחילונים, פשוט מטומטמים, מוחלטים. וזה ממש יהיה בכיף שיקחו את כספי המיסים שלנו, במקומות שאין לנו מספיק תורים לבדיקות, אין לנו מספיק כסף לתרופות, אין לנו מספיק שירותים הכי באמת בסיסיים, פשוט אתם רואות ורואים את זה, הרי כל אחת חובה את זה, לא משנה איפה היא נמצאת בארץ, אם זה בצפון ובדרום אז בכלל. וכן יש כסף לחלק לכל מיני מקורבות מקורבים דרך עמותות, אורתודוקסיות, רק אורתודוקסיות, בשביל להחזיר אותנו בתשובה. כן, כשהקריטריונים, לנו... כשהקריטריונים כן, לאירוע, כל המשפחות, רק שנזכיר, משפחה שצריכה להיות נשואה כדת על פי חוקי ישראל. בלבד. זה, לא, תראה, האמת היא רוב המשפחות בישראל נשואות כדת משה וישראל. זה לא הבעיה. הבעיה שהם צריכים שיהיה להם, הם צריכים לעמוד בקריטריונים שזה מלא מלא מילים להגיד כיפה, ולהגיד לחנך ל... ערכים אורתודוקסיים. עכשיו תראו, הסיפור של ערכי המשפחה, נגיד ככה, כן. כולנו אוהבות, אנחנו מדינת ישראל, אחד הדברים הכי שגורמים לציבור להיות פה כל כך מאושרת ומאושר בסקרים, זה העובדה שיש כזאת פמיליאריות מהממת במדינת ישראל. וכולם הולכות והולכים להורים לארוחות שבת, וזה דבר נפלא, ובאמת, ממש כיף. נכון. אז אם יגידו לך, ובסך הכל מה שאנחנו רוצים לעשות פה זה לחזק את הארוחות המשפחתיות שאולי בערים גדולות ואצל הדור הצעיר קצת נשחקו. זהו, את הגדרת את זה כממש שטיפת מוח. כן, רוצים לעשות לנו שטיפת מוח, כי הסיפור הוא א', שבאמת שזה לא יהיה משפחתי, אלא שזה יהיה דתי. ועל הדרך שיושבות עם הגפילטה ועם החלה, וגם עשינו קידוש שזה סבבה כאילו וזה, יסבירו לנו דברים כמו נידה, למשל. כמו הדבר הזה שהגיוני באמת שרק הגבר יכול לתת לך גט ואת יכולה למצוא את עצמך מסורבת גט 10 שנים. שזה יש היגיון לעיקרון ההזוי של ממזרות, שאם חס וחלילה ילדת ילד מהבעלים, מישהו שהוא לא הבעלים... או מחוץ הנישואים, כמובן. לא, מחוץ הנישואים זה מותר. זאת אומרת, אם את לא נשואה זה בסדר. כן. רק אם חס וחלילה, הבעל שלך לא נתן לך גט 10 שנים, אבל את נולד לך ילדה או ילד אחרת, הוא לא יוכל להתחתן 10 שנים. זה כאן עובר הקו האדום, והוא כזה אדום עבה. עכשיו, בואו, אנחנו, מדינת ישראל, אריה דרי אמר את זה. השר דרי, איש חרדי, שמעתי אותו אומר בתחנת רדיו לפני כמה חודשים. בתחנת רדיו חרדית. אנחנו מדינה יהודית, אבל מדינה חילונית. אנחנו לא יכולות ויכולים להיות מדינת הלכה. זה לא באינטרס של אף אחד ואף אחת. אנחנו חייבות להיות וחייבים להיות, כי בהלכה למשל אין שוויון לנשים. אנחנו רוצות להיות מדינה בלי שוויון לנשים. גם במפלגה של אריה דרי אין שוויון לנשים. חד משמעית. אבל לא ניכנס לזה. 100%, וזה דבר לא סביר אגב. יש לי הצעת חוק שאומרת שכל מפלגה שתרצה לרוץ לכנסת, תצטרך שיהיה בה גם... תראה, אנחנו לקחנו גם את הדברים שלך והעברנו אותם למשרד לשירותי דת. הם מסרו לנו בעקבות הפוסט שלך בפייסבוק, המשרד לשירותי דת רואה באופן חיובי את הרצון של ישראלים רבים לפגוש ולהכיר חוגים נוספים בחברה, ככה הם הדירו את זה, וכך אכן פועל. במסגרת זו המשרד מפעיל פרויקטים שונים ומגוונים בתחום הזהות היהודית, ומבחני התמיכה המדוברים עם חלק קטן מתוך פעולות רבות המעודדות שיח, היכרות וחשיפה של חרדים, דתיים וחילונים להכיר ולשוחח באופן שמצמצם את הכיתוב והניכור בחברה. המבחנים פורסמו להערות הציבור, ונבחן באופן ענייני את ההערות שיוגשו. מה את אומרת על התגובה הזו? עד רבה, בכיף. קודם כל, בואו נראה שיהיו, באמת יבואו גם אצלי לעשות שבת. אצלנו, החילות וחילות. אנחנו אצלם, הם אצלנו. נתחיל מזה, נתחיל מזה סביר. שתיים, שהמבחנים האלה יכללו את כל סוגי היהודיות והיהודים, נגיד קונסרבטיבים, רפורמיות וכן הלאה, ושוב, גם חילוניות. וגם צריך להגיד, בואו נתחיל מזה שהממשלה,
שריה ושרותיה לא יסיתו אותנו וישסו אותנו בזה בזה. זה הרבה יותר יעזור. נגיד לך שפה זה ניסיון לקרב בכלל. כן, אז ביד אחת הם יסיתו אותנו אחד נגד השני, וביד השנייה הם ישלמו כסף למקורבים בשביל להגיד שהם מנסים לקרב אותנו. אז כאמור, הציבור בישראל איננה מטומטמת. יפה. חברת הכנסת מרב מיכאלי, המחנה הציוני. תודה רבה שבאת. תודה רבה לכם. תודה רבה. ובפעם הבאה נדבר על גורמי. תבואי לארוחת שבת. בשמחה רבה.